מסכת יבמות דף מם זיה, אנחנו מתחילים מהמסיעתה דשמיה בדף מם וו עמוד ב', שתי שורות מלמטה, תנו רבנן, מי שבא ואמר גר אני, בן אדם שהגיע ואמר אני גר, מסביר על זה התוספות, מדובר שבן אדם שהוחזק בתור גוי, כי אם בן אדם שהוחזק בתור יהודי, אז מי גודי אמר בכלל אני יהודי, מה, ודאי שהוא יכול להיות נאמן על זה שהוא אומר שאני גר, כי הוא יכול להגיד שאני כבר יהודי, אבל כאן מדובר שבן אדם שהוחזק בתור גוי. מי שבא ואמר גר אני, יכול לקבלנו? היינו חושבים להאמין לו? תמוד לומר איתך במוחזק לך. אז מה שנאמר הפסוק הזה אומר, וכי יגור איתך גר בארצכם, לא תונו אותו, הכוונה איתך, הכוונה הוא מוחזק ממך. שהוא מוחזק בתור יהודי ולא גור. אומרת הגמרא, בא ועדיו אמו מיניים. אם הוא בא וביחד עם עדיו אמו, מאיפה לומדים את זה? תמוד לומר, וכי יגור בארצכם, הכוונה גור בארצכם שכבר ידוע על עיני כולם, ולכמה לגמרא תשאל, רגע, ריבונו של עולם, אם יש לו ילדים פשיטה זה מועיל, מה הייתה אבא מיני שלו? אין לי אלא בארץ, בחוץ לארץ מנהלן, הרי כתוב, וכי יגור איתכם גר בארצכם, אז זה מחילה מכבוד הרב, דווקא בארץ ישראל, הרי זה מצווה שתלויה בגוף, לא תלויה בארץ. מה, אבל בכל אופן, כתוב בארץ, בחוץ לארץ, מאיפה יודעים שאפשר, להתגייר, את הגמרא, תמוד לומר, איתך בכל מקום שאיתך. הכוונה, אפשר להגיד, איתך בכל מקום שאיתך. לכאורה זה לא מובן, למה? כי הרי אנחנו אמרנו, גר, יכול שתקבלנו, תמוד לומר, איתך. אז מאיתך כבר למדנו, שלא נסמוך עליו שהוא אומר, אני גר אני. ואילו כאן אתה אומר לי, שבחוץ מנהלן, לומדים את זה מהמילה איתך. לכאורה כבר זה, כבר תפוס המילה הזאת. נראה את זה לכמן. אם כן, מה תלמוד לומר בארץ? אם כן, אז למה כתוב בארץ? בארץ צריך להביא ראייה, בחוץ לארץ צריך להביא ראייה דבר רבי יהודה. אני בדבר רבי יהודה ככה. בארץ ישראל הוא צריך להביא ראייה שהוא גר. אבל בחוץ לארץ לא צריך להביא ראייה. למה? כי בארץ ישראל, שאם הוא יתגייר, יכול להיות שמשום שבח ארץ ישראל, אז הוא משקר. אבל בחוץ לארץ אין שבח יותר מדי גדול להיות יהודי, כי יש צ'יזבורגר, זה יותר טעים, אתה מבין? אומרת הגמרא, וחכמים אומרים, בין בארץ בין בחוץ לארץ צריך להביא ראייה. אני בדי רבנן, לא משנה בארץ או בחוץ לארץ, תמיד צריך להביא ראייה. לכאורה, אני בדי רבנן, מה נעשה עם המלאה בארצך? נראה לי כמן. אומרת הגמרא, בא הוא ועדיו אמו. קרא, למה לי? שואלת הגמרא. אנחנו ראינו בתחילת הברייתא, בא הוא ועדיו אמו, מאיפה לומדים? תמוד לומר, כי יגור איתך גר בארצכם. אם הוא הגיע ביחד עם העדים שלו, הכל בסדר. מה צריך את הפסוק? יש כאן עדים, הכל בסדר. אמר רב ששה, דאמרי, שמענו שנתגייר בבית דין של פלוני. הכוונה, לא העדים שראו שהוא התגייר. הם אמרו, שמע, אנחנו שמענו שהוא התגייר בבית דין של רב ניסים. סל כדעת איך אמינו לנו מנוע, אני לא חושב להגיד לא להאמין להם. כמה שמעלן, שאנחנו אומרים, יגור איתכם בארצכם. אומרת הגמרא בארץ, וכאן הגרסה זה בארצכם בעצם, אין לי אלא בארץ בחוץ לארץ מנין, תמוד לומר איתך בכל מקום שאיתך. זאת אומרת, מאיפה לומדים שזה בכל מקום ולא רק בארץ ישראל? כי כתוב איתך, שואלת הגמרא, והפיקתך, הרי למדנו מאיתך כדי להגיד לנו שמי שבא ואמר גר אני, אז אי אפשר לקבל אותו, כי כתוב איתך, הכוונה מוחזק לך, אז תחליט. אומרת הגמרא, חדה מאיתך וחדה מעמך, או כמו שהגאון מביא לאומר, מאיתכם. זאת אומרת, יש לנו שתי פסוקים. אחד, כגור איתך גר בארצכם, ולא תנו אותו, וחוץ מזה יש לנו עוד פסוק, שהפסוק אומר, מעמכם, מעמכם או מאיתכם, לך תדע. והצווה את שפתכם ביתי, למה שאומר בנכם, שפתם מציג בשבילך, לא יודע, זה לא זוכר מה זה הפסוק. אומרת הגמרא, וחמים אומרים בין בארץ בין בחוץ לארץ צריך להביא ראייה. עלי בדי רבנן, רבנן סוברים, חולקים על רבי יהודה וסוברים, שמם בארץ בין בחוץ לארץ צריך להביא ראייה. שאת הגמרא, ואלה הכתיב בארץ, רק כתוב בארצכם בעצם, דווקא בארץ ולא בחוץ לארץ. עכשיו, מי שלמה עלי בדי רבי יהודה, זה אומר, בארץ צריך להביא ראייה, בחוץ לארץ לא צריך להביא ראייה. אבל עלי בדי רבנן, שבין בארץ בין בחוץ לארץ תמיד צריך להביא ראייה, למה כתוב בארץ? אומרת הגמרא, מי בא אלה, אפילו בארץ מקבלים גרים. הם באים להגיד לנו שאפילו בארץ מקבלים נמצא, כדעת החמינים שמטיבו את ארץ ישראל כמגיירה. היית חושב להגיד שהם מתגיירים? יש, הם רוצים להיות את השבח של ארץ ישראל, לקבל חלק מזה. והשתנה מדילי כתיבו את העיקה לקט שכה הופעה, גם כאן שאין לנו ארץ חיטה, זאת אומרת, ששופט של חלב ודבש, בכל אופן, יש לקט שכה הופעה ומעשר אני שאפשר לקבל את זה בחינם, כמה שמעלן, שגם בארץ ישראל מקבלים את הגרים. אומרת הגמרא, אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, בין בארץ בין בחוץ לארץ צריך להביא ראייה. הכוונה הלכה כמו חכמים, שואלת הגמרא פשיטא,
יחיד ברבים הלכה כרבים. מה זה? פשוט לא משנה הלכה כמו חכמים. אומרת הגמרא, לא, מה עוד אתם? המסתבר תעמד רבי יהודה כמסייע לקראי. כמה שמונה, הייתי חושב להגיד, תשמע, מסתבר תעמו של רבי יהודה, שהרי לאמר עמך, הכוונה כל מקום שאיתך, אז משמע שאפילו בארץ, לכאורה, אז למה אתה צריך בארצכם? אז הוא אומר שבארץ צריך להביא ראיה, בחוץ לא צריך להביא ראיה. אבל אם דרבנן, זה לא מסתבר כל כך הרבה, כי הוא אומר שבארץ אתה לא יכול להתגייר. הרי כתוב, בכל מקום שאיתך, אז אין חינמי, לא צריך להגיע לבארצכם, כי בכל מקום שאיתך, אפילו בארץ ישראל. לכן מסתבר טעמו של רבי יהודה מהפסוק, והיינו חושבים להגיד שהלכה כמותו, אפילו כנגד רבים, כמה שמע לה שהלכה כמו חכמים. אומרת הגמרא תנו רבנן, שפטם צדק בין איש ובין אחיו ובין גירו. מה לומדים מהפסוק שפטם צדק וכתוב שם הפסוק בין גירו? מכאן אמר רבי יהודה, גר שנתגייר בבית דין, הרי זה גר בינו לבין עצמו אינו גר. זאת אומרת, גר שהתגייר בבית דין הוא נהיה גר, אבל אם הוא התגייר בינו לבין עצמו, הוא לא נקרא גר. אומרת הגמרא, מעשה באחד שבא לפני רבי יהודה ואמר לו, נתגיירתי ביני לבין עצמי. אני אומר, תשמע, אני אומר, עשיתי הטפת דם ברית, חתכתי הכל, טבלתי, אבל לא היה בית דין. אמר לרבי יהודה, יש לך עדים? אמר לי, לא. יש לך בנים? אמר לי, יש לך עדים? אמר לו, לא. יש לך בנים? אמר לו, כן. אמר לי, נאמן אתה לפסול את עצמך. זאת אומרת, אתה נאמן לפסול את עצמך, אז אסור לך לקחת בת ישראל. ואי אתה נאמן לפסול את בנך? אתה לא יכול לפסול את הילדים שלך, אז הילדים שלך הם יהודים לכל דבר. אתה טוען שאתה לא יהודי, אין בעיה. שוויה נפשך חתיכה דייסורה, אבל הילדים שלך נשארו עדיין יהודים טוב. שואלת הגמרא, מה, למה הוא נאמן, למה הוא לא נאמן על הבנים שלו? ומי אמר רבי יהודה, הבנים לא נאמן, וכי רבי יהודה סובר שעל הבנים הוא לא נאמן, והתניא הברייתא אומרת, יקיר יקירנו. הפסוק אומר, כי את הבכור בן השנואה יקיר לתת לו פי שיניים, אז הכוונה היא, יקירנו לאחרים. מה הכוונה? מכאן אמר רבי יהודה, נאמן אדם לומר, זהו בני בכורי. הכוונה אני יכול להגיד, הוא הבכור שלי, ואז כשבן אדם מת, הוא מקבל על בסיס, על סמך אבא שלו, רואים אותו נמוך יותר, וכל השאר יותר גדולים, זה לא משנה, הוא הבכור, האבא איץ' זה הבכור, מה נאמן. וכשם שנאמן לומר זה בני בכור, כך נאמן לומר בני זה בן גרושה, בן גרושה הוא, דהיינו הכוונה שהוא פסול לכהונה, הוא פסול להביא, אם הוא בן גרושה אז הוא חלל, הוא לא יכול לאכול תרומות ומעשרות, או בן חלוצה שאותו דבר גם כן, אותו דבר שהוא חלל מדרבנן, אז אם כן, וחכמים אומרים, אינו נאמן, עלי בדי רבנן, אינו נאמן. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן עלי בדי רבי יהודה, שאפילו נאמן על הבנים שלו, אז איך אתה רוצה להגיד שעלי בדי רבי יהודה? הוא אמר, עליך אתה, לא, אתה נאמן, על הבנים שלך אתה לא נאמן. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, אחי כאמר לי, לדבריך עובד כוכבים אתה, ואין עדות לעובדי כוכבים. ודאי שבן אדם נאמן על הבנים שלו. אבל למה רבי יהודה אמר שהוא לא נאמן על הבנים שלו? אומר, שמה, מה אתה רוצה להגיד? שאתה גוי? גוי פסול לעדות, אז אתה לא נאמן להגיד שום דבר על הבנים שלך. אם היית יהודי, הייתי מאמין לך על הבנים שלך. יש לך יעקר. רבינה אמר משהו אחר. אחיקה אמר לי, יש לך בנים, הן, יש לך בני בנים, אמר לו הן. אמר לה נאמן אתה לסול בניך, ויהיה אתה נאמן לסול בני בניך. רבינה רצה להגיד יותר מזה. הוא אומר, אין הכי נאמן, הוא נאמן על הבנים שלו. ולכן הוא שאל אותו, יש לך בנים? אמר לו, כן. אז אם כן, אתה נאמן לסול את הבנים שלך. למה? מכיוון שהבנים שלך בעצם היקיר, שהאב נאמן על בנו, אבל על בני בניך אתה לא נאמן. ולא רק זה, זה לא הכוונה שעל בניך אתה נאמן ועל בני בניך. אם יש לך נכדים, אז אתה לא נאמן אפילו על בניך. והגמרא מסבירה את זה. אומרת הגמרא, תנינא מאחי, יש לנו ברייתא שאומרת כמו רבינה. רבי יהודה אומר, נאמן אדם לומר על בנו קטן, ואין נאמן על בנו גדול. הכוונה, לבד רבי יהודה, בן אדם נאמן להגיד, על בנו קטן, כוונה לפסול אותו שהוא יהודי או לא יהודי, ולא נאמן לפסול על בנו גדול. אומרת הגמרא, איך אנחנו מבינים את זה? אומרת הגמרא, ואמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן, לא קטן קטן ממש ולא גדול גדול ממש, לא הכוונה קטן וגדול, אלא קטן ויש לו בנים, זהו גדול. הכוונה מה זה גדול? שיש לו בנים. אז לכן, אם אתה תפסול את הבן, אתה תפסול את הילדים שלו, לכן אתה לא נאמן על הבן בכלל. גדול ואין לו בנים, זהו קטן, כי אז זה נאמר יקיר. אז בעצם יש לנו כאן ראה לרבינה, שהוא נאמן על הבן שלו ולא נאמן על הנכד שלו. אומרת הגמרא, איך תקדד רב נחמן בר יצחק? הכוונה היא כזאת, היא הלכה כמו רב נחמן בר יצחק, שאומר לו, לדבריך אתה עובד כוכבים? אין עדות, לא עובדי כוכבים. שואלת הגמרא, ואומרת הגמרא, ואתה נקפת את רבינה, ראינו ברייתא מפורשת כמו רבינה. אומרת הגמרא, הוא לעניין יקיר איתמר. מסביר על זה רש"י, מה זה הלכה כמו
הכוונה, אם בן אדם הוא יהודי והוא בא להעיד על בנו שהוא בן גרושה או בן חלוצה, אז בזה ודאי שנאמן כמו רבינה, בזה נאמר יקיר. אבל אם בן אדם הוא אומר אני גוי ורוצה לפסול את הלדים שלו, אז בזה כמו רב נחמן בר יצחק, תשמע, אתה גוי, אתה לא נאמן פסול לעדות, אז אתה לא יכול נאמן כאן לפסול את הלדים שלך. אומרת הגמרא, תנו רבנן גר שבא להתגייר בזמן הזה, אומרים לו, תשמע, מה ראית שבאת להתגייר? אי אתה יודע שישראל בזמן הזה דבויים, דחופים, סחופים ומטורפים וסורים בימים אליהם? נסה להגיע לכותל עכשיו, תראה את הירידה שם, הם מפוצצים לך את האוטובוסים כל הזמן באבנים, מה אתה רוצה? אם אומר יודע אני ואיני כדאי, הכוונה אומר, תשמע, אני יודע שעם ישראל הם סחופים והם מצב קשה, אבל אני לא ראוי להשתתף בצרתם, מי ייתן והזכה לכך, אומר רשי הקדוש, מקבלים אותו, מיד. ואז מה? מודיעים אותו מקצת מצוות קלות, מקצת מצוות חמורות. ומדיעים אותו אבון לקט שחרה ופאה, כל זה נראה לכמן מגמרא, למה דווקא את המצוות קלות והחמורות, ומה למה לקט שחרה ופאה? אבל בעצם מצוות קלות וחמורות, כדי שהוא פתאום יגיד, שמע, מצוות קלות, לא, תגיד לי, הם נורמליים? מה הם מדקדקים, דקדוקי עניות? מצוות חמורות, מה, כאלה חמורים? אני לא רוצה להיות יהודי, כמו שנראה לכמל. אומר לו גם אבון לקט שחרה ופאה ומעשר עני, ומודיעים אותו עונשם של מצוות, ואומרים לו, הווה ידוע, שעד שלא באת למידה זאת, עד שאתה לא בא להתגייר, אכלת חלב, אי אתה אנוש כרת, חיללת שבת, אי אנוש סקילה, אתה יכול לאכול חלב, יכול לאכול שבת, יכול לאכול בשבת, אין בעיה. ועכשיו, אכלת חלב, אנוש כרת, חיללת שבת, אנוש סקילה, כאן אכלת חלב, אתה אנוש כרת, ושחיללת אנוש סקילה, אומרת הגמרא, אומר הברייתא, הוא כשם שמודיעים אותו עונשם של מצוות, כך מודיעים אותו מתת שכרה, אומרים לו, וידוע שהעולם הבא אינו עשו אלה לצדיקים, וישראל בזמן הזה אינם יכולים לקבל. לא רק, לא רוב טובה ולא רוב פורענות. הכוונה, למה לא רוב טובה? מסביר הזה רשי, לפי שיצרה מחזר אחריהם, כדי אמין למצח הצוחה, שמה תזוח דעתן עליו ויחתאו. ולא רוב פורענות, הכוונה היא יותר מדי צער, עם ישראל לא יכול לקבל גם כן. ואין מרבים עליו, הכוונה, אין מרבים עליו, הכוונה דברים להם עליו שיפרוש. כי בעצם, אם באמת הוא רוצה באמת להיות יהודי, אנחנו לא רוצים למנוע ממנו את הדבר הזה. ממשיכה הברייתא ואומרת, והם מדקדקים עליו. לא מדקדקים עליו יותר מדי באיומים. קיבל, אם הוא קיבל את כל מה שהוא, מלאים אותו מיד. מיד מלאים אותו, נשתערו בתצין ומעכבים את המילה, חוזרים ומלאים אותו שנייה, הכוונה היא כזאת, אם נשארו בוצצים המעכבים את המילה כמו שנראה לכמה בדף מזיין ובדת למטה, אז אנחנו מלאים אותו עוד הפעם. נתרפא, מחכים עד שהוא יתרפא ואז מטבילים אותו מיד. ממשיכה עליו ברייתא ואומרת, ושני תלמידי חכמים עומדים על גביו ומודיעים אותו מקצת מצוות קלות ומצד מצוות חמורות. הוא בא לפני התבילה, אומרים לו, תשמע, מקצות קלות, חמורות, שתי תלמידי חכמים, כמה אנחנו נראה, ראינו צריך בית דין של שלושה? הגמרא תסביר את זה. אומרת הגמרא, אבל ועלה ראוי כישראל לכל דבריו. זאת אומרת, ברגע שהוא טבל, הוא כמו יהודי לכל דבריו, והגמרא תסביר לאיזה עניין. מה הדין לגבי אישה שרוצה להתגייר? נשים מושיבות אותה במים הצברה, ושתי תלמידי חכמים עומדים לה מבחוץ ומודיעים אותה מקצת מצוות קלות ומקצת מצוות חמורות. עכשיו, וכל זה לגבי נשים. אומרת הגמרא, אחד גר ואחד עבד משוחרר. גדיין הוא גר שרוצה להתגייר, או עבד משוחרר שרוצה גם כן, לפחד להיות מעבד ליהודי, זה אותו תהליך צריך לעשות. ובמקום שהלידה תובלת שם, גר עבד ועבד משוחרר תובלים. זאת אומרת, במקווה שקשר לנידה, זה המקווה שקשר, זה המקווה שצריך תבילה של גרים או של עבד שרוצה להיות יהודי. אמרת ממשיכה עליו ברייתא ואומר, כל דבר שחוצץ בטבילה חוצץ בגר ובעבד משוחרר ובנידה. אמרת הגמרא, אמר מור, גר שבא להתגייר, הוא לא, מה ראית שבאת להתגייר? מודיעים אותו מקצת מצוות קלות ומקצת מצוות חמורות. חוזרים בחזרה על הברייתא, שואלת הגמרא, מה היא טעמה? אומרת הגמרא, פריש נפרוש. מסביר הזה רשי הקדוש, מה הכוונה בפריש נפרוש? הכוונה היא כזאת, אם הוא רוצה לא להתגייר, שיפרוש כבר עכשיו, שעל ההתחלה, שהוא, אתה יודע, שלפני שיעבור את כל המבחנים של הסיירת, קודם כל, אתה יודע, הפושטים נופלים על ההתחלה. דאמר רב חלבו, קשים גרים לישראל כספחת, הכתיב נלווה על הגר עליהם ונספחו על בית יעקב. הגרים האלה כמו ספחת, כמו סוג של נגע, ונספחו על בית יעקב. מסביר הזה רש"י במסכת קידושין, למה זה נקרא כמו ספחת, שלא בקיאים במצוות ומביאים פורענות ועוד, שהם הלמדים ישראל ממעשה, מפימורי הזקן. זה, יש לי כאן את הרשי שמקידושין. לא, זה מיני דיוד ג'.
חוץ מזה אומר, יש אומרים שכל ישראל ערבים זה בזה ולאו מילתו. אבל בכל אופן התוספות שם מביא בשם רבנו אברהם הגיר, שגירים מדקדקים במטוות, אז הם מקטריגים על עם ישראל. אמרת הגמרא ומודיעים אותו אבון לקט שחרר פער מעשר עני. שואלת הגמרא, מה איתם? למה דווקא לגבי אבון לקט שחרר פער מעשר עני? למה דווקא את המצוות האלה? אמר רב חייא בר אבא, אמר רב יוחנן בן נוח, נהרג על פחות משווה פרוטה ולא ניתן להישבון. מסביר על זה רש"י בפשט השני שלו, אחי גרסינן השני, מכיוון שהם מקפידים על הממון כל כך, למה? כשהרי בן נוח נהרג אפילו לפחות משווה פרוטה, אז מוזיעים אותו שמה יחזור בו מלהתגייר. הם אכפת להם. אני לא נותן. פעם אחד היה איזה גוי אחד במושב זקנים, וזקן שאל אותו סיגר, אומר לו לא. אמרתי לו, תן לו. אומר לי לא. אמרתי לו, תעשה חסד. פתאום אני קולט. אני לא יודע מה זה חסד באמת. אומרת הגמרא, ואין מרבים ואין מדקדקים עליו. אמר רב אלעזר, מה יקרה? הכוונה, מאיפה אתה רואה שלא לא לוחצים עליו יותר מדי שלא יהיה יהודי? נכתיב, ותרא כי מתאמצת היא ללכת איתה ותחדל לדבר אליה. מכאן לומדים את עיקר מצוות, זאת אומרת, את עיקר תהליך הגיור, ומדובר שם לגבי נעמי ורות. שרות התאמצה לבוא איתה ביחד. מה התאמצה? היא התעקשה להישאר, ולכן היא שתקה. מה היה שם? אומרת הגמרא, אמרה לה, אסיר לן תחום שבת. אמרה לה, תשמעי, מה זה יהודים? אתה מגיע לשבת, אתה רוצה לטייל מחוץ לעיר. עד תחום שבת ה-2000, מה יותר מזה אתה לא יכול לצייר? אמרה, באשר תלך ילך, אין בעיה. אמרה, אסור לן ייחוד, אסור להתייחד עם גברים? אתה יודע, זה כל הכיף. אמרת הגמרה, באשר תלין ילין, אין בעיה. מפקידין הן ה-613 מצוות, יש לו הרבה מצוות. אמרה לה, עמך עמי. אסיר לנו עבודת כוכבים, הרי זה כל הכיף של הגויים, זה לעבוד עבודה זרה. עיין ערך הודו. אומרת גמרא, ואלוהיך אלוהי. 4 מיטות נמסרו לבית דין. אומר גברת, יש סקילה שרפה הרג וחנק, ואשר תמות ימות. בית קברים נמסרים לבית דין. הכוונה היא כזאת, אל תחשבי שבן אדם שמת ב4 מיטות בית דין, הוא כבר משתחרר. קוברים אותו בבית קברות, שנסקלים ונשרפים ושנהרגים ונחנקים. זה דיראון עולם. אומר, ושם יקבר. מיד, ותרא כי מתאמצת היא, ותחדל לדבר עם ה... בסדר? מתאמצת היא, איזה ותרא היא, ותחדל לדבר אליה. אומרת הגמרא קיבל, אם הוא קיבל את כל המצוות הקלות והחמורות, מלאים אותו מיד. מה היא טעמה? כי שיהיו מצווה לא משינן, לא מחכים שום דבר, ישר מלאים אותו. נשתרו בציסים המקווים את המילה, כדתנן, אין לו ציסים המקווים את המילה. בשר חווה את רוב העטרה, העטרה זה החלק שנמצא למעלה, בשפיץ, אז הבשר שחופה את רוב העטרה, ואין הוא אוכל בתרומה. זאת אומרת, אם הוא היה כהן, וכהן שלא מעלו אותו, סתם, לא מדבר לגבי גר, וכהן שלא מעלו אותו, או שמעלו אותו ונשארו לו ציצינה מעקבים את המילה, לא יכול לאכול בתרומה. ואותו דבר גם כן לגבי העבד של כהן, גם כן אותו דבר. אבל לגבי כהן, גם כן זה הולך בעיקר. אומרת הגמרא, ואמר, אמר, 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 בשר חופה את רוב גובה של העטרה. זאת אומרת, לא רוב ההיקף, אלא רוב הגובה של ההתרה. אומרת הגמרא, נתרפא, מטבילים אותו מיד. נתרפא, אם לא נתרפא, לא. אם לא נתרפא, למה לא מטבילים אותו? אומרת הגמרא, מה איתם? משום דמיה מרזו מכה. הכוונה, המים הם מכבידים את החולי של המכה. הם לא נותנים למכה להתרפאות. אומרת הגמרא, ושתי תלמידי חכמים עומדים על גביו. ואמר רב חייא, אמר רב יוחנן, גר צריך 3? אם כן... מה אתה אומר שני תמידי חכמים? אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן לתנא, תני 3. אין הכי נמי, רבי יוחנן אמר לתנא, תכתוב 3 ולא 2, שיש כאן טעות בדפוס. תבל ועלה רואה כישראל לכל דבריו, למה אין חטא? איזה עניין? אתה אומר לי, כישראל לכל דבריו, הוספת את הדבר הזה. דיאדר בה ומקדש בת ישראל, ישראל מומר קרינן בה, וקידושיו קידושים. תאר לך, הוא יצא מהמקווה, אומר, הכל בסדר, אני נהיה יהודי. אחרי איזה שבוע, שבועיים, נשבר לו, החליט, זה לא בשבילי. זרק את כל היהדות וחזר בחזרה להיות גוי. פתאום הוא בוגש איזה בחורה ישראלית יפה, אומר לה, תשמי, הרי את מקודשת לי, קידש אותה עם שתי עדים ושתי הכל, ויגיד, תשמי, אני כבר חזרתי להיות גוי, קידושי או לא קידושי, אומר, לא, ברגע שגוי נהיה יהודי, הוא תקוע לצמיתות. אחי, כדאי לו קודם כל, לחשוב טוב לפני שהוא מחליט להיות יהודי. אוקיי, ניגש את ההלכה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, מי לפתוח מאחורה, בגד שיש לו יותר מפתח אחד בחלקו התחתון.
מה שנקרא פרק. בין אם הפתח הנוסף הוא מאחוריו כדוגמת מעיל וכדומה, ובין אם הפתח הנוסף הוא בצידי הבגד כדוגמת חליפה פתוחה משני צדדיה, פעמים שצריך להטיל בבגד זה ציצית, לפי שיש לו ארבעה כנפות ודינו כדלהלן. אגב, יש את החליפות האלה שיש בזה שתי פתחים מאחורה כאילו, ואז יש לך בעצם ממש, אם זה צריך רוב הבגד, אבל אם הפתח הנוסף הוא קטן ורוב אורכו של הבגד סתום, הבגד פטור מציצית, שבאוף הזה נחשב הפתח כסתום ואינו נקרא כנף, וממילא לבגד הזה אין ארבעה כנפות. וגם כאשר בחלק הפתוח לבדו יש שיעור תלית, הבגד פטור מציצית, שכיוון שרובו של הבגד סתום הוא כל כולו נחשב כסתום. הכוונה היא כזאת, יש לך בבגד בחלק התחתון של הפרק לדוגמה, יש לך פתח שמספיק לגודל שיעור ציצית, אבל רוב הבגד סתום זה לא נחשב בגד של ארבע כנפות. אם הפתח הוא גדול ורוב אורכו של הבגד פתוח, חייב הוא בציצית, לפי שבאופן זה, הרי יש בבגד ארבעה כנפות ואין ללבוש בגד זה, אלא אם כן, הטיל בו ציצית. כדי לפתור בגד כזה בציצית, יכול למעט לגדול הפתח עד שיהיה רוב אורכו של הבגד סתום, על ידי תפירה או חיבור בקרסים שראשיהם כפופים מאוד ואין נתיחים באופן רגיל. הכוונה היא שצריך להתפיס את זה בצורה קבועה. כמו כן יכול לעגל את אחד הפינות של הבגד, ועל ידי זה יהיה בגד של שלוש כנפות הפטור מציצית. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.